HTS צריך? מה זה? harm target? נראה לי שכן, יש מלא נונה צריך. מישהו מתנדב להוביל אותנו, את שארית הפלטה? רגע, HTS זה החופה שאתה צריך את זה, זה ככה אתה יכול לצוד את הסוללה. זה התוסף לארם בעצם. זה הפוד של הארמים, בטח. כן. אוקיי, לא, כי מישהו קודם מגבל, אמר שזה על הטיל עצמו, אבל זה לא בהכרח. זה אומר שזה נפרד. הבנתי. מי זה אדי? אדי פה? כן. אוקיי, ריף, אתה רוצה להוביל אותנו? זה ארז ג'די ארבע? עוד פעם? אתה רוצה להוביל אותנו? לא הפעם, תודה. אני לקחת בידון אחד רק, בידון ומהר. יש מישהו מהמנוסים יותר? עדיף. זהו, אני אותה. מה יש להוביל? אנחנו בעצם מחכים ל... לאנון צדיק ותוקפים. כן, צריך להמריא, לטוס לשם. כן. יכולים לחלק פעם, אתה מוביל פעם, אני מוביל. כן, אני פשוט אחרי חופשה בחול וגם כל שני צרוד, אני מעדיף לא להוביל להם. אני מוכן בוא נמריא. בוא נעשה דאט תקן. מה נעשה? אתה יכול לשים תקן אחד? אני טאקן אחד, אני תהיה טאקן אחד, עושים 64x. ואוויר אוויר תשים? כן, זה מה שיש לי. עובד. במקרה ב-HSD אני אראה אותך. כן, גם. ג'די 4 מוכן. בוא נשדר על הערוצים. נשדר הכל על הערוצים. ג'די 4 מוכן. 3 מוכן. אנחנו נחזיר לכם את העניין. שנייה, אני עדיין מתגלגל לכיוונכם. מי זה אני? קולד 3. ג'די 4, נסיע. ג'די 3. ג'די 4 זה אני, בואו ננסה להישאר לפי הציוותים באקסל. 300 קשר... יש מלא, נקבל אותו רק 2. 2. עולה ימינה. 10 מעלות, 12 מעלות מעלה עומק. כומר נקי. טוב, קוד 3 ממריא. לא אמרנו שמחכים לאישור מהם? אני לא... איתכם המפנה, אז אני טס אתכם. לא, לא. כולכם ממריאים, מנתינים שאני אגיד לכם להצפה. הוא אין מאוחר מדי. ג'די 4, אני ממתין על הקרקע לאישור. ג'די 3 מיושר.
ג'די ארבע תתקדם קצת כדי שקולט יכול להצטרף גם. עוד? יש לי סוללת SA-10, השאלה אם זה שלנו או של אחד משתיים, לקחתי חימוש לא מאוזן, מקווה שיסתדר. אז מי מוביל אם כך את הטייף עכשיו? אני יכול להתחיל, ג'די 4, מישהו רוצה להחליף אותי בשמחה. יש לי צדיק עם בני יש הסוללה המערבית. אחד ושתיים ואני בקושי סוחב, אני קצת מאחורה. אני עובר מלא, אני... עברתי ווייפוד למשחק, נפתי לאחר. גמר לי הדלק. יש לך בידון אחר. אני לא אספיק. כן, אחי יקבל לצדיקים. תצא גובה 30, אחי יקבל לצדיקים. כאן מוביל וייפר, אנחנו באוויר, טסים לכיוון המערב, לכיוון הים, אנחנו נדבר שאנחנו נהיה מעל הים ולכיוון צפון. מבנה קול נכנסים לפטרול גובה 30, מבנה קול נכנסים לפטרול מזרחי. כאן לא מוביל של חנס את הרגע אמרנו ואנחנו עוד מעט נחזור לעמד של ה-SAS והמערך. אחד משתיים פנסי. אוקיי, יש לי את הביג בירד אבל אין לי את ה... זה שלהם. אלא אם מביח. תשמע, זה מספיק קרוב. מבנה ג'דה, איך נמספר את עצמנו ככה שבכל זאת נהיה קבוצה אחת? אנחנו נשאר נראה לי ג'דה והזוג שיצא הראשונים הם בכל מקרה קולט. כן, אבל יש איתנו זוג ג'דה, גם זוג קולט. אכן. גם אמיר הוא קולט 2. לדעתי. לפי השמות באקסל, כל אחד זוכר את שלו. ריף, איפה אתה אגב? אני לא רואה אותך. המשחק איפתי מאפר ואני בדיוק חוזר למסלול המראה עכשיו. אז יש לנו פה ג'די 3 ב-4 ובכל תימה. אני 3.
4. אוקיי. בוא נשאר ג'די 3-4, קול 3-4. ג'די 3 אתה תוביל? אני אנסה להוביל. באמת שנדפק מהתוכנית, אז אחריך. תכין את הארם. נכון. אולי עם צדיק שלו שווה. לחמש את הארמים, את כל ה... את ה-PGP ואת הסנסור. וחנשו ארמים, גם ה-RWR אל תשכחו, ו... מפסיקים של הסנסור, גם לארבע. קולט אחד, תתקן מתי אפשר להמריא. יש לי כבר את הסוללות. אני מדעת ושנטוף פוד 2 ומשם נכוון ל-500. לפני ימינה, נשתוך. אוקיי, ג'די 3, מריץ. בכל זאת נתנו לנו אישור לנקודות? בכל מקרה מקבלים את הנקודות באוויר. עוד. קולט 1, ג'די 2. ג'די 3, אפשר להמריא? עדיין לא, נשארו על הקרקע, אנחנו נגיד לכם, אנחנו עדיין יש לנו איכון אבל לא מוחלט. 2 ג'די 3, תקיבל. יש לי את הביג בירד. יאק. אוקיי, יש לי את הביג בירד, איפה אני אצא מצביק? אז התוכנית כאן ג'די 3, אני מבין נכון להגיע בגובה דק, להתקרב לנו צדיק שלכם ולשחרר הארם. אפשר זה, או לשחרר ארם שאתה רוצה את הנ"צ זה בטיפוס, או לזרוק פצצות ג'יידם. עוד. אמיר, יש לך משהו? לא. אין לך את הביג בירד יש לך? אני אשדר את הנוצדיק. פורד אחד משדר את הנוצדיק עכשיו של הביג בירד, המקם חיפוש של הסוללה המזרחית. ניר, לא כדאי, לא כדאי, זה יבלבל. קיבלתם? שידרתי? קיבלנו מרקט פוינט, מרק פוינט 107. אז זה הנוצדיק. איפה ראית את זה?
על ההד. יפה, יפה. אז זה יהיה עדיין 500 או שזה יהיה 107? מה שרשום לך בהד? לא ש... מה שרשום לך בהד? אוקיי. אני פונה לכיוון הנוצדיק, אני אנסה לגרות את הסוף. אולי ארם אחד. עוד אנחנו יכולים להמריא? לא צריך להילחץ, תקשיבו, תקשיבו, לא להילחץ. תתחילו לעלות קצת יותר גבוה ולשבור לכיוון 270, בסדר? לא להילחץ. אנחנו די רחוקים ממנו, הוא לא יראה עלינו. אנחנו מאוד רחוקים. תודה, יוסי. טוב. דיברת על הדיסק, תראו, דיברת על הדיסק. אתם יכולים להמריא עדיין לכיוון צדיק 2, עדיין עד... סליחה. עדיין לא להיכנס. שעשר נדלק. ירה לה, שתיים ירה לה. די ג'יידה ארבע נראה. מגנום על ה-SA10, מחפש אותך להתכף. כל ש... ג'יידה שלוש מעביר דיגן. כאן צוות וייפר, אנחנו טסים כיוון 270, עולים גובה 22, תכף מתחילים להסתובב כיוון צפון. כרגע אנחנו גובה 18.5, אנחנו 30. ג'די 3 לוקח ימין, הכיוון וייפוינט 2. עדיין לא נפל עליי, אני ממשיך להתקדם הלאה. גיר עליי, אני מתכניס. יש לגיר עליו? יש לי התראה, אני מתכניס. אחד משתיים, יש לגיר עליו? שגר עליו, אני מתכניס. אוקיי, הפסיק, אני אטפל חזרה למעלה. נשלחנו עם צדיק של טראק ריידר של FDSM הערבי. אני הולך להטיל. זה בטוח לא דרפת מקודם? מה הייתה השאלה? מי שאיפה נדלק עליי? תדר של הירפי 164. מה השאלה? לא הבנתי, 164, מה התדר שלו? מה זה 164? איזה מחשב? ANARC 164. מה זה מחשב קשר? כן, קום אחד או שתיים, אחד מהם. קום אחד, יש לו חמש? חמש, קום שתיים, 300 ו... 128. משום מה לא מצליח לשדר עליו, וטוב, לא אף אחד נבדוק את זה, נתקדם. ניר, הוא ירה עליי, זה שתיים. אוקיי. אני פונה אליו. לא היה לי טווח. עדיין לא רואה אותו בר. אוקיי, מי נהל עליי? שגיר עליי, מתחיל. אני נכנס, שתיים. מי עבר את ג'די שלו? אני בית.
מה המהירות שלך? 320. אורה. לא אוהב שצריך לטפס בגובה גם. קולט 1, ג'די 3, לטפס לגובה או להישאר בגובה דק? בינתיים תפסו לגובה כדי לחסוך בדלק, אחרי זה אני אראה לכם. ג'די 3, מטפס לגובה 18. 400 טיוטי להם לטפס לגובה. סתם, נגמר לי הדלק, נכון בחם הזה, לצד ימין שלך. עוד טיל עליי. אמיר, אתה יכול לנחות בחם, לצד ימין שלך. יש עליי נעילה של 15 בשעה 12 של... 10-10 סליחה, 10-10 בשעה 10. מי זה עליי? אדי. איזה מספר אתה? ג'די 3, עכשיו זה נכבה. ניר, המרקפוינט שקיבלתם 501 זה ה-A3 המערבי. ג'די 3, תריסט אני... רגע שנייה, שתדעו לסגור עליי, שנייה. תכף אני אתן לכם צדיק מדויק יותר. ג'די, אתם כנראה לא באזור, אז זה לא רלוונטי. אתם רוצים לשאול צדיק פחות או יותר זה האזור? אנחנו עוד לא הגענו ל-Waypoint 2. שתיים אחד פוצח צפונה. צהר נוחית בחמה? ג'די 3, תמתין ב-20,000 שנצטרף אליך. ג'די 3 קיבל. עד 2 ירה עליי שוב. אוקיי, בינתיים נכנס לדקור את ה-NGSון. שיגור את ה-10. שימו לב שכל בגזרה המזרחית כל הזמן שקוראים של SES-10. שיגר עליי כנראה. זרקתי שני ג'ייסו, אני יוצא. ג'די 3 כאן, ג'די 4, מקווה שאני כבד בגלל פצצות, יהיה לי קשה להגיע ל-20, נשאר בגובה 16. אוקיי, אני נרד לכיוונך. עכשיו. לא להתפרץ לקשר. ג'די 3 עושה סיבוב שמאלה ו-Waypoint 2. Pull
טוב, יש ג'ייסון באוויר, אני אמשיך על המעקב. תגידי לי שאתם יכולים לשאול לנו צדיק, פחות או יותר לנו צדיק של זו המטרה? קיבלנו אותו במארקפוינט ששלחת, לא? נבדוק איזה מארקפוינט זה היה, נשכם מבחינתכם. אני זוכר נכון. לא קיבלתי, איזה מזה היה 107? היה מערבי, הוא 500 מזרחי, הוא 107 לדעתי. שלחתי. טוב, זה קצת מוטה, אבל קצת מוטה יותר טוב. אתם רוצים לרשום. קולד 2, פיק. פיק נוסף יוצא. בינגו, אבל אני אמשיך, אני אחזר לך לחמה. אסי שלוש תדלק. אסי 15 תדלק. מגנום 10-15. מגנום 10-10. שתיים פיג, SA-10. אני בורח מ-SA-10. פיג אחרון, וינצ'סטר. איך מאשרים את המארק פוינט? רון ריסטינג, עודי נמטה. כאן ג'די 4, אני מקבל ספייקי מה-SA-10, אני יכול עם HTS לנסות לאתר את המיקום שלו ולראות עליו מפה. אתם רוצים שאני אצטרף? חיובי, אם אתה יכול, תעשה את זה. בכל מקרה אני אתן לכם תכף נוצדיק אם אתם רוצים. ג'די 2, תבדוק במפה את הטווח אם אתה קרוב ל-40 מייל. אחד משתיים, צדיק של חמה זה 3 אולי? 5 שטי 3 למערת כך נמוך. קוד 2 RTB לחמה. זה 3 מתקן גול. תשתדלו להישאר ב-15 שכולנו נוכל לטפס ולהיות פה. כן, שיחה. אחד משתיים, אתה גם נוחת? אני קודם כל אנסה, יש לי מעט דלק, אבל אני אנסה לנחות, קודם כל לזרוק את הג'ייסו האחרים.
כאן קול 2, עדכון, אני יריתי את כל החימוש. אין לי תוצאה לגבי 10 או 15. אני מיד משליך את הדלק, את הפצצות האחרונות ולוחד בכמה. נגמר לי הדלק לגמרי, אני מקווה שאני איך להגיע לחם. טוב, אני רואה לך מה, אני נגמר לי הדלק. איך מכניסים את הנקודות ציון שיש ב-HSD? אתה לוחץ על סטיר פוינט, התכוונת, שמת מספר. אני אכנס לשאול לך מה אני, בלי זה כלום. אני חושב שהג'ייס הוא מוריד וואר. Altitude. אחד, אולי כדאי להתקן את הצד השני ש... אוקיי, תעדכן. אני... נחכה זה נחיתה עכשיו. אדי, מה התוכנית של השלוש? ערכת בראבו מזרחית, הנומם עדיין פעיל אצלנו. מחמשים ועוברים לעוד תקיפה. קשר עין. אפשר להיכנס פנימה ל-Waypoint 3 ולהוריד את המטרות עם הרמים? כן. תיכנסו ל-Waypoint, תנסו ל-Lutalic, אני תכף אתן לכם ל-Lutalic את המדיר. אותה 107 שנתת עם ה-TGP, אפשר דוק כל לראות ממש סמוך אליו אתר של איזה 10. אני מציע שנרד נמוך ונתקרב עד לשם. עדיין פעיל. מאה אחוז. תפעיל ואני אהיה אחריך. המערבי הושמד, איזה את המערבי הושמד? עוד. אני כרגע מגמה מאחוריך בערך 10 מייל. אני מת לכיוון 300, תעקוף אותי ואני אטוס אחריך. עוד כדאי שתעברו לסטיר פוינט 107 שקיבלתם. אתם תראו שם... אני נחתתי, תוכלו לראות את ה-S10. אני אצור מסך מסכים ב-5, אתה לא תמרי איזה. של השלוש, כדאי שנעבור לכובע נמוך. עוד כן, אבל תנעלו קודם את ה-TGP על ה-S10 שנייה, לפני שיורדים. אני יורד. אבא, קול 3 יורד. ג'די 2 יורד. ג'די 3 יורד. שבי, קול... איך בסוף תקפתם? שימו לב גם ספייקים של S15 לידינו. שבי מקולט. אוסקר. כאן וייפר מוביל, אנחנו מזהים שלושה ביגים שמגיעים מכיוון צפון, אנחנו נכנסים להתקלות. אם זה מגיע מגובה 6, צריך לדעת. יש רשות לירי עצמאי כשאני אקרוב למטרה? אמור שני? גם מגיסים ושלוש גובה 2 בולזאי 005 על 079, מישהו מעסיק אותו? ג'יידי מקול, שימו לב,
תהיו בכוננות אוויר אוויר גם. ג'די רון. ג'די 3 קיבל. יוסי, אתה בקשר עם ניקוס בגזרה שלך תוקף מגיל. אנחנו נראה אותו. עוד, אתה מקבל אותי על התדר? Request refueling. מקבלים אותי על התדר? טובי, ניקוס, אנחנו נקבל את התדר. של יוסי, תעבור לתדרים שלו. תדר 131-00. כאן ג'די 4, אני אסף מהמטרה. עוזר 1-3-1 עולה עוד קטנה עם הארם. שלוש מושך. שלוש, אתה נורא איתי, שים לב. ג'די 4 ג'די 3 יורד. יש מגן. נראית בקורמה ושיגרת על איזה צ'ארט. תמיך, תומר מלא ותכיוון דרום מזרח, דרום מזרח. דרום מזרח, תומר מלא, ירים עליך. ג'די 4, אני בינגו. חוזר לכיוון דרום. בואו לכיוון, בואו לצדים צדיק 5, לחמה. עוד. מישהו ראה תוצאה על ה-SA10? כן. אמרו שני? סליחה, על SA10 ב-107 קדימה. ג'די 3 חוזר ליף נוסף. אני חוזר אחורה. נ"צ למפעלים, או שצריך לחפש אותם? נ"צ 4, אתה מורה קרוב. מה קרוב? נ"צ 4, מדויק לו. כל 3 יריתי ל-107, פגעתי באדמה. הנ"צ הזה לא טוב כנראה. כאן ג'די 4, אני חוזר ליף נוסף לפני החזרה לבסיס. כל דבר אתה טס מאוד גבוה באזור מאוד מאוים. כן, אני יורד. אתם, מישהו יודע להגיד אם ה-SA10 עדיין קיים או נפגע? SA10 מזרחי עדיין קיים. לא בדק, זה מי שיוצא לתקיפות, שיצא נמוך. נירה, איזה יתר אצלכם מושפע? מהר, זה היה מזמן. עוד לא. מגנום? מגנום, כן. אני אעשה לצאת שוב מצדיק. נגנו מסי 15. כאן F-16 מבנה בודד, מפנה להמראה בחמה, 0-9. סלחו לי נחיתה. כל 3 מגנו מלא F-10. חמה כל 2 אמרה. חמש, בוודאי מי זה ווייפוינט, מעל ווייפוינט 5 ובא 2. מה זה? זה בודד פיינל חמה. עוד קיבלתי.
אבל זה לא הרג אותו. חוב יוצא לגיחה נוספת עליו. שדה 3 ביטילים, בא להתחמש בחמה. חמה, נחתות הפרדו מזרח מערב סיגורים. איקוס, אתה בדרך חזרה אלינו? ג'דאי 4, למה אתה גבוה? חוד, אני יורד. Altitude. חמש נכנס לפיינל בווייפוינט 5, מסלול 1-0. כאן ג'דאי 4 נכנס אחריך, 8 מייל מהבסיס. כאן מוביל וייפר, אנחנו טסים לכיוון לארנקה, לתדלוק עוד מבין שמיים פולים אצלכם? חיובי, היה איום של שלושה מיקים שטופלו, כרגע שמיים מיקים, אנחנו נטוס לתדלק ונחזור לחמירה. אנחנו מבצעים בצד המערבי, כל הנומים הארוך משמן. יש נומים קצר. שמעתם את המפעלית על זה תרופה? שמעתם את זה תרופה? יש ים מטרות בזה תרופה, מה זה, מה ההישג הנדרש? שמדת המטוסים ומחסמים בצד הצפון מזרחי. יש איזה 30 מטוסים ו-30 בונקרים, כן? כל
ווייפוינט 3 ניגש לנחיתה על ווייפוינט 5. ארז, לדעתי אני לא אפריע לך. אמיר, יש לך קליטות במערכת? לא. לא מוצא את ה-10. אחד מציע לשקול להציע עזרה לפרקה השנייה. בואו נצא, מי שנוכל... אמיר, האם אתם צריכים סיוע בצד המזרחי? לתקוף את ה-SAS, כן, לא פגענו בטילים. הוא גם לא משגר על אף אחד, לא? עוד, עוד כיבד. תלחתו, תיקחו פצצות ותלכו לנו צדיק 4. קיבלתם? ג'די? ג'די 3 קיבל. מה עם ה-SAS שלנו? בינתיים אנחנו לא מקבלים אותו, תלכו כיוון, נקבל את השידות בינתיים, תקבלו את אותו. כן, נוריד לי את הכנף, ולא, לא הצלחתי להתייצב. ניר, אתה... ניר, אתם יכולים לשדר לנו שוב מיקום SA10 בדאטה? אנחנו... ניתן לך לנו צדיק פחות או יותר. שרשום? Spinning. יהיה גם איזה שלוש פעיל אצלכם שיגר עליי. אוקיי, הם עדיין חיים שם הטאקה, אבל אנחנו לא מוצאים אותו. יש סיכוי שהעשר של עשר שלוש יתרוקן. כן, אבל אף פעם לא משדר. יש לי אותו, שולח. קיבלתם? שלילי. קיבלתם? כן, 502. זה התקני של ה-SA שלנו, ה-SA10 שלנו. מישהו מגיע לנחיתה בחמה? כן, אני ממש הרגע לוחץ. קשר עין. אמיר, מה זה 502? כן, אני צריך להחכיר שסיימו לדבר, כן, זה ה-SA10. מה קדום SA3 מזרחי? דרכה מזרחית תוקפים את ה-SA10, אנחנו תוקפים את ה-SA10. מגנום על ה-SAS הזה, ועכשיו אני אמשיך לחפש את זה במקום. SA3 הושמד. SA3 מזרחי הושמד. תודה. ניר, בוא נחכה שהוא ישמעת 2, 1. אני מחפש את ה-19. כן, 2, מחפש את ה-19. אני מחפש כלום. אני
ספייק 23, בצפונית אליי. 2. אוקיי, מצאתי את ה-SAT 10. שלחתי למצוא תיק מדויק, מה? יובי. יש ג'ייסור פיק בדרך כלל. אוקיי, אני גם שולח גם שגר ג'ייסור. מרקתי שני ג'ייסור על הצדיק הזה. מציע לעבור אוויר אוויר עד אחד, יש פטוסים. שטס צפון. אוקיי, אני אצא החוצה. כאן מוביל וייפר מזהה כניסה מכיוון צפון מערב, 3 מיג 23, אנחנו חוברים אליהם מכיוון קפריסין. אמיר, הם קרובים אלינו, אתה רוצה ללכת אליהם? ג'די 3 בא לנחיתה בחמה. נראה אם הירוץ לא יורד. S19 בגזרה המזרחית משפט. כן, אני רואה שהם בגובה 6, בוא נעלה קצת לגובה חבר'ה, בוא נעלה קצת גבוה. אוקיי, בוא נתחיל להתמצל חבר'ה. אוקיי, אני שומר שמאלה, אוקיי, מישהו שיהיה במרכז ומישהו שיהיה מימין. קיבלתם? אין לכם תדר ירות? קדימה. או נורא, תן להם לסיים ירות. אז לימוד 05, קיבלת? תמיר. S.A.S. המזרחי משפט. S.A.S. מד, תחתירים פצצות, תלכו למטרות. עוד יכולים להתחיל להמרים? קאט פורט 2, ושאר קאט 2, 7. קול 2 מחפש סיד. מגנום S.A. 19 במזרחי. מגנום 15, מתיישר על המסור. תוצאה 15. 15 במזרחי נפגע. אמיר, יש לי באג בשבילך שתעביר אחרי זה ב... קדימה, ברגע שיש לכם עוד שיגור לשגר. אחד זהר, עד 19, אוקיי. אוקיי, שיגור ראשון, שובר לשמאל. שימו לב
ג'די 4, מסלול פנוי. אתם הבאתם עם חימוש? 4 חיובי. יוסי אוסקר, היית צריך סיוע. שלילי כרגע מסתדרים, תודה. איזה חימוש מומלץ לקרקע? תיקחו ג'י דמים או מרק 82-84 בדרך, אבל יש עוד 10-15 ממערב לנו בדרך למטרות. אוקיי, אז תנסה לבוא מגבוה. חיובי, זה מה שאני עושה. חבילה מזרחית, הקצינו זוג מטוסים לירות. אחד, יש לי גובה 4 מטוס. מועדת לי? גם לי יש גובה 4 בצד שמאל? כן. אוקיי, יכול להיות שלהם, אני פונה אליו גם כן. ירד גובה 2. יש לי נעילה עליו, יכול להיות שיש שם זוג, יש לי נעילה עליו.
אוקיי, אני טס עם אוויר מלא עכשיו. מצוין. יש שם זוג, אמיר, אני לוקח את הקדמי, קח את האחורי. שתיים. תמשיך לדעות את הגימור, קפריסין, הוא לא יגיע עד אל אחד. האחורי... שים לב גובה 15 וידעתי. שים לב שיש אחד שלנו יחד איתם, אבל אני לוקח את הקדמי. יוסף, שימו לב שאנחנו הולכים ליירט את המזרחי, ביניהם זה שבורח כיוון מזרח. שמאלי נפל. ניר נשאר רק אחד. פוקס 3 על המיג 23 המזרחי, שימו לב שיגרתי על המזרחי, מי שהולך אליו שיתרחק. פוקס 3 על המזרחי. שפוט, קיבלתי, אני... אני שובר צפונה. ג'די 4, המפעל הצפוני הושמד, ממשיך עם השאר. קו מזרחית, מפעל 1 הושמד. תוך 4. אמיר, תגיד לחברים בפיתוח ספייק 10-15 ספייק 10-15 תקיפה זהירות מה אתה אומר? תגיד לחברים שלך בפיתוח שאחרי שנוחתים מתקנים את המטוס שנוחתים בלי דלק ה-AGD עובד, אתה יכול לנעול, אבל אתה לא יודע על מה. זאת אומרת, המטרות מופיעות, אבל הן שקופות. כך הצלחתי לנעול המטרות, אבל אני לא יודע על מה נעל. עשית את סקרינשוט לפחות? אתה מקבל PGM וכל הנתונים, אבל אתה לא יודע על מה נעל. עשית סרטון, סקרינשוט, משהו? לא, לא. בכל מקרה השמעתי את הסלט, לגמרי את הסלט S10 המזרחי, זאת אומרת, השמעתי את המקרים שלה. בסדר, קח את הקרדיט. צוחק. מי שהוריד את המפעלים? אני עכשיו תוקף כאן ג'די 4, אני השמדתי את הצפוני אז תדווחו על מה אתם מפעילים שלא נפיל כפול אני גם מעל המטרות קולט 4 לדרומי רות, כאן ג'די 4, אני את השני מצפון
אל אוסקר, שומע? אתם צריכים סיוע בצד המזרחי של המטרות שלכם? מה השאלה הייתה? האם אתם צריכים סיוע על המטרות שלכם? שלילי, שלילי, פגענו ב-19, אנחנו יש מעט מטרות, אנחנו מתעסקים איתם, תודה. ניר, האם אתה צריך סיוע בתקיפת המפעל? חיובי, אין בעיה, עשו שם קצת... ניר, אוסקר, אני חוזר, האם צריך סיוע באזור המפעלים? שלילי, שלילי. איך תקפנו את ה-10? מה שאלת? שאלת אותם איך הם תקפו? אני תקפתי את ה-10 עם ג'יידר. מערבי, אני מדבר. לא הבנתי. שאלתי את המבנה המערבי, איך הוא תקף? איך הוא תקף? מבנה מערבי, שומעים? תשאל אותם, לא מגיעים. אוסקר, שומע? שומע. אמיר שואל איך תקפתם את ה-SA10 המערבי? ארם. מלא ארמי פשוט? אתם יריתם כמה ארמים? ירינו גם ארמים, וכנראה שהשמידו אותו ה-150. ואיזה... בגובה גבוה, בלוף, מה? פורד נכנס לחיטה בכמה מסלול 10. ג'די 4, אני פעלתי פצצות של 500 והמפעלים בערו, אבל הבעירה הפסיקה. אוסקר, עשית פופה? מה עשית? בדרך לכמה... לורד השמיד קודם את ה-BV. תיקחו פצצות 2000. ואז הוא בא מגבוה, וצריך להשמיד את זה. CBU 105. איך הוא השמיד בהתחלה? פופ-אפ? איך? באיזה דרך? רגע, 10 דקות לתדריך, נעשה את זה שם. בוא נסיים. שאלתי 6 פעמים, אני לא מקבל תשובה, אני לא מבין את זה. אמיר, אני רגע עולה בקשר בנוגע לבדיוק מה קרה. הביג ברד היה מושמע... אני לוחץ על חמה מספר 2, ואז פשוט... אם הוא היה מושמע, פשוט באתי עם ה-CBU 105 כפול 2 והורדתי אותם על האזור של ה-SA10. אתה מסף המסלול? פורד 2, חמה פנוי. תקיפה סטטוס? אמיר, אני עולה עכשיו עם 84 לתקוף. תיקחו פצצות של 2000 למבחנים. כן, 2000. 500 לא עובד. בהחלט 2000.
כאן ג'די 3, פיינל על בחמה. סכום פנוי בחמה. אנחנו עוד כמה קטנות חוזרים אליהם עם פצצות 2000. מציע בדקות שנשארו שכולם ירדו על המפעלים. ג'די 4 עוד קטנה מפנה את המסלול. שבי 4, האם מישהו מהמבנה שטס למזרח יכול לשלוח את המיקום של צדיק 4 שלכם על המפעלים? יופ. כמה לפני שאתה נוחת? כן. אני אסייף עם מעל נקודה 4. שבי 4 מבקש להמרים לכמה עכשיו. אדי, זהירות עד... שבי 1, שבי 4 ממרים לך. שבי 4 פיניתי עכשיו מסלול נחמה, אני באוויר גלגלים. אני מיד ממריא מחמה אחריו, מיד ממריא מחמה אחריו, מיד מביא מסלול פנוי קשר, אין מה נוכל. שבי 4, אני אמרה אחריך. שבי 4, חיובי.
האוויר מסלול פנוי. שבי ארבע מרי. F-16 בודד, פיינל, שורט, 0-9. בטל יש F-16 ממריא בדיוק מולך. חברים, תתייחסו לקשר כשמישהו נוחת, בבקשה. שבי 4 מסלול פנוי. קשר עין מחכה על קצה המסלול. אדי, ארית? חיובי. למה 38? 3500, היה לי כבר עליי. ראיתי פגיעה במפעל או לידו, איזה מפעלים עדיין לא נפגעו? פגעתי באחד מהמבנים של המפעל. פשוט תראו מה לא נפגע, לא מסובך. כל המפעלים חיים, יאללה קדימה. חמה, מסלול פנוי. פורד 2, מתקשר על חמה, מסלול 27. ג'די 3 בדרך לחמה. תעדכנו כשאתם מטילים על איזה מפעל. פורד 27 באוויר, מסלול חמה פנוי. שימו לב לעזר באוויר, לא להשתמש בלעזר. Altitude.
על איזה מפעל אתה מטיל? ארז, תשתמש בלייזר, איפה? יפה מאוד. אה, זה נאטי הרע. הצלחת לעשות לייזר אחרי ההר? עוד שלושה יפים אני מסיים עם המאפיות. אתה אמרת זה משהו מסוכן. כן, אני נכנס רגע, מי שמעל הזה חצי, ניתן לי להיכנס חד צפון. או תעלה איזה מפעל אתה... אני אקח על הכי... אני אכנס על הכי... אני פה לבד עם האפיות ומיגים. מישהו עומד להמריא מחמה? חיובי, אני כרגע ממריא, עוד שנייה. יוזי, איפה התחקיר? ג'די, שלוש בעלי נחיתה בחמה. מה, עלק תוקף מצפון דרום הערב? נתי ירה עכשיו קצת קצת. נתי, תודיע שאתה משגר, מטיל. ג'די 4 שניות בשחרור. רגע, נתי איתנו בכלל? שימו לב, מנוי פעיל באזור המטרות. חברים, להודיע הטלות. ג'די 4, הטלה על הספונים. הפלתי פיקל על המאפייה השנייה מתוך 4. נכנס שוב. שתי מאפיות נשרפו, האלה של הרוגלח ושל הפרפלח עדיין לא. ב-UHF, וחבל שלא הודעתם על איזה... שלושה מתוך ארבעה מושמדים. יפה, הייתה פגיעה, נשארה רק עוד מאפייה אחת. אני אנסה לפגוע בה, יש לי בעיה במערכת כיוון, אני אנסה לפגוע בה. אני אנסה לפגוע בה, יש לי בעיה במערכת כיוון, אבל אני מקווה שאני אצליח. פיקל על המאפייה האחרונה. גם יהיה בכלל סדר. עוד אפשר לבצע לאחרונה או שאתה רואה להשאיר לך אותה? אני נכנס, אם אני לא אצליח את השאיר לי. אוסקר, עם נזילת דלק חמורה, אני מנסה למשוך כמה שיותר דרומה ואני תרשום. שחררתי קצת, אני לא יודע אם פגעתי. עוד? אני יודע לך. אוסקר, מזרחית אליך יש מסלול 37 מייל רחוק, אין סיכוי, אני ב... פיקל על הרחוק. פגעתי או לא פגעתי? חיובי, פגעת. שעשיתי את... אני רוצה להגיע לרן מוואד.
עשיתי את השחרור עם הפצצות הידיני, עם העמוד הידיני. מדווח, כל המאפיות הושמדו, אין רוגע לחים, אין פרסונים, אין כלום. רגע, אז צריכים להיות מיגים עכשיו באוויר, לא יכול להיות שאין מיגים באוויר. זה המערבים. מישהו מזהה מיגים באוויר? אפס. יש מיגים באפס, יש מיגים. אז כבר איך נגמר לך הדלק? לא טוב. טוב, ערכה מזרחית, תחקיר פנימי, יש נפילות? מישהו נפל? עדיין לא. זה אופטי. אני חושב שלא, אבל יש לי פה רגע עוד מיגים. קראת לתשעה. קולד 2 פגע ב-SA10 וב-SA15. נראה, אתה פגעת במפעל אחד? אני פגעתי ב-SA19, השמעתי את השארית הסולר של ה-SA10, פגעתי במפעל והפלתי מיג. ועכשיו פגעתי באדמה, אז יפגע לי הכנף פעם, בסדר. יופי, אני רושם לפעילה. מישהו בא לעזור עם המיגים? ג'די 3 עולה. איפה בערך? מצפון מזרח, מצפון לחמה בגדול. צפון מזרח למטרות. אתה רואה אותם? עוד במקם לא, באפס הרגע. אז חכה, אל תטוס לבד. אני בא לאט. עוד. יאללה לכם שיצליח לי לנחות על כביש? קשוח. בפיקוד של דאז' ליד המאפיות. ג'די 4 נעול על מיג 23, גובה 7, מצפון מזרח לנו. קולד 2, גובה 24 מחפה, 20 מייל מאחוריך. טוב, קולד 1 מאחוריכם שעורמים. מה הכיוון שלהם? הם צפון מזרחית למטרות, אני יכול לתת לך את זה בבולזיים כבר עושה. מי מתעסק עם המגיעים גובה 19? פוקס 4 רייפה. אתה גובה 19? ג'די 4. חיובי. קוד 2 ג'די 4. פוקס
פוקס 3 על מיג 23-1, שובר דרומה. שנית. לקחתי את המיג השמאלי גובה 5. ג'די 4 חוזר למיג הימני המזרחי. כל אחד אחריך מגבי אותך. פוקס 3. ג'די, אתה קרוב, זה צא. חזרה מאוד מסוכנת, ג'דה. רואו אותה, אני אעשה. קוד 2 מעסיק אותו רחוק, פוקס 3 להעסיק רק. ג'דה 4 יוצא דרומה. פלש, מתמלא. קוד 1, אני אנסה לתפוס אותו, לא בטוח שאני אצליח. אחד משתיים, אני נועל לך אותו, קח אותו. לוקחים גובה 3, מבנה מזרחי. ברכה מזרחי. ספייק, 15, לא לראות עלינו. פוקס 3, מתי הגובה 32? שני המטרות האלה חברים, F-16, לפי דעתי כל האדומים נשמעו. פוקס 3, גובה 28. מבצע רק על האחורי. אפשר לבצע על האחורי, זה אמיר, אפשר להוריד אותו. איפה אתם רואים מאויבים? ניקוס, קבל, אין יותר אדומים. אפשר להוריד כחולים אם אתה רוצה, אבל אין יותר אדומים. לא, רואה מישהו מולה. וייפר 3, אני סיימתי. תודה רבה לכולם. תודה לך. אחת טיסה, נשאל אותי. בינגאו, בינגאו. תהיית מה? כתוב לי פלר. רק אני אפשרתי בהירות, אני מבין, לא נקה. בוא נלחץ, יאללה, עזוב. בוא נלחץ בחמה כולנו. מה המהירות שלך? 072 300 קשר, 73. User disconnected from your channel. וכולם לעשות פריצות. אני מבובה לגמרי, אני מבובה לגמרי, המערכות שלי התברברו לגמרי. טוס פגוע, אני אכנס איתה בחם. קשר 15. קשר
5 שמעוניין אחרי המשימה, אנחנו נסתכל בצד פנימה, אתם מכיר. מוכנים להישאר. פורד 2 נכנס לחמה בפיינל מסלול 010. ג'די 4, אני נכנס אחרי פורד 1. קונט אחד מספר שלו של הכיתה. אז אני אחריך, יש מספיק מקום בידי 3-4. תחליף כיוון, לוקח ימין. עוד אחד הולך סביב בגלל wake turbulence. ג'די 4 נוחת, מפנה מסלול. טופ. שבי 4 מסלול פנוי. ג'די 4 מסלול פנוי. שבי 4 פיינל במחמה.
ופנייה אדוקה לפיינל. אחד, פיינל קצר. אחד, פיינל קצר. אגרסיבית. נתקן לפיינל. 400 קשר. זוג שמי, פינינו מסלול בחמה. 350. אחד בקשר המתנה אחריכם. ידי שלוש בנחיתה. רגע, אפשר לנחות בבאסל אל אסד אחרי שכבשנו אותם? לא ממליץ. חיילים עם AK טוב, נעצור או שאני אלחד? עד שאני אגיע לחמה. אחד לא יכול לפנות מסלול אישית הקלט, אני לא יכול לחבר את הגלגלים, אני אנסה לפנות צפוף. אחד בקשר שלוש פינות מסלול. התקפה הכי טובה שלי, בסדר. יאללה, תחקיר. יאללה. User was moved to your channel. נראה שסיימנו. הופה. יש לי F-15 מאוד גדול, מאוד קרוב אליי, מאוד מזרח. איך? כן, אה? יש לי מישהו יותר קרוב אפילו. זה הקטנים פה, חכי, לאן אתה הולך? תחפש לך חבר'ה בגודל שלך, הלו, הלו. ממש. נראה כמו הר, אבל תסביר. נראה כאילו עומד להפליץ עליי עם הצינור פלטה שלו. רק אני דפסתי דטק? כן. כבר קיביתי, הייתי בא אליכם. תמיד להיות מיוחד, אה? תמיד להיות מיוחד. אין מה לעשות, חייב. בואו נעשה תחקיר פה, מוכן. אפשר לנחות? עדיין לא נחת את הגואטה. לא,
הורדתי ארבע פצצות של ארבע של שתי טון כל אחת. מה? על חיילים עם עקב. תאמת שכן, בהתחלה באתי, נכנסתי ביף הראשון, כל שני אני רואה איקי. כן, זהו בדיוק, ניקוס, תקפל את המפרסים. חנייה בקרייר, מה שקורה פה, רק זה לא F-15 בווריאנט שיודע למחות על קרייר. די, מוגנים אותו לרצפה, מסלול ממריא. ניקוס, אתה מפיל לי את הכוס קפה ששמתי שם על עדן החלון. ואני מחבר. הוא ממש מאכיל אותך עם כפית כאילו, עם הכנף. כן, זה כדי שתוכל לרדת בלי סולם. עוד צריך לעלות. אה, תודה. אם אתה רוצה לעבור לצד השני, למטוס השני, לתת לו משהו ואז תחזור. נותן קיפ לוויזו וחוזר. אני עולה לך רגע, זה מעניין שם. זה רק פושבק דבר כזה לצאת. האמת שלא, נראה לי אם אתה לוקח שמאל החדה, אתה יכול לצאת משם. דרך בן אדם אחר, אבל כן. הוא בורר איתו שני F-16, יש לו גם את המנוע לעשות את זה. צלם את זה, זה די מגניב. אני עושה פה 1,000 תמונות כבר, ניקוס. ניקוס, היום עשית פן, אתה מבקש הרבה תמונות. מה העניינים? נראה כאילו פשוט עשה שם ספון. אשכרה רביעת F-16, הכל, שום דבר לא יוצא מהשגרה, חוץ מזה שיש F-15 תקוע כמו דוריטוס ענקי באמצע. גם כולם מיושרים כזה, טוב. יאללה, קצת מופע פירוטכניקה לסיום. אני אומר לקפל גלגלים ולשגר הרם. איך שהאברקס שלך עובדים. זה מה שעושים, יונתן, זה מה שעושים. מה אתה קופה? וואי וואי וואי, הקנופי שלי לא אף, שברתי את המזרקת. מפגש טייסים. למה רק ה-F-15 עושה כל כך הרבה עשן עם הכיסא מפלט? זה בשביל התמונות אחר כך. אה, מי שמשמאלי פלט בדיוק על הצד. רגל ימין על הצד ימין, רגל שמאל על הצד שמאל. מה אתם עושים פה, תגידו? מבזבזים מיליוני דולרים. מחכים לך, גואטה, מחכים לך. מבזבזים מיליוני דולרים, זה פשוט. למרות שאני לא אהבתי את הקנופי, אני רק שברתי את המפרקת, אז אפשר להשתמש במטוס הזה. אני בעצם אף אחד לא השתנה האנימציה של הקנופי, נכון? כן, כן, רק הקנופי חייב להיות סגור, אחרת אתה עובר דרך. מגניב. לא יודע אם מגניב, אתה יודע, לשבור מפרקת והכל, לעשות גוס מתוכן, זה לא הכי מגניב. לא, זה בג, צריך לתקן את זה, נכון? במקרים זה אמור להיות בהכפה בכל מקרה, לא? פוקס חוק חברים, היה בחיל האוויר טייס שפליפ עם F-15 והטקה לא השתחרר לו והראש שלו נשאר בתוך הקוקפיט. הוא נכנס לטייס צעיר בהסבה, נכנס לסליפסטרים של מספר... למספר אחד ונטש מול התלית בים מול הבסיס של השייטת והראש שלו נשאר בתוך הקוקפיט. זה בחור שנכנס לפלטסטים, נכון? נכנס לסטיפטרי, כן, הוא אמר שהוא חשב שהוא בסחרור והוא נטש, היה טייס צעיר. אז דשן זה משנות ה-90. זה היה בשנות ה...